משהו, אתה הולך לגוגל לחפש. למה אתה מחפש את התשובה בגוגל? תחפש את זה בתוכך. שב עם עצמך ותכריח את עצמך למצוא תשובה לשאלה בלי לחפש אותה בחוץ. אתה עכשיו רוצה להתקשר למישהו. אתה לא יודע מה הטלפון שלו. אתה הולך באינטרנט ומחפש את הטלפון. למה אתה מסיר אחריות? אם יש לך חיסרון, שאתה רוצה לדעת מה הטלפון שלו, מתוכך תביא את התשובה. תחפש את הטלפון שלו בתוכך. הרי אם אתה קורא באינטרנט את האינפורמציה ואתה מבין אותה, זה אומר שהאינפורמציה כבר הייתה שם קודם, נכון? אז אם הייתה שם קודם, למה אתה צריך את האינטרנט? מתוכך תביא את הטלפון שלו. אם המחשבה, נגיד לדוגמה, הטלפון של אליעד הוא X, אם המחשבה הזאת לא הייתה בתוכך, אז איך יכול להיות שאתה מבין אותה כשאתה רואה אותה באינטרנט? זאת אומרת שהיא בתוכך. אז אם היא בתוכך, אז למה אתה צריך לחפש אותה באינטרנט? תחפש בתוכך, שב עם עצמך, אני רוצה להיזכר, מה הטלפון של אליעד, מה הטלפון של אליעד, בתוכך, בלי שאתה יודע את הטלפון שלו. כי אם כל האינפורמציה כבר קיימת בתוכך, אז תביא אותו בתוכך, למה אתה צריך בחוץ? זאת אומרת, אפילו שאתה הולך ושואל מישהו מה השעה, גם זה סוג של הסרת אחריות. למה אתה מחפש פתרון בחוץ? שב עם עצמך ומתוכך תגלה מה השעה. שב עם עצמך ומתוכך תרגיש טוב. למה אתה צריך לשאול את המציאות? אתה מבין את זה קודם כל? כן. מה האמת? שאסור לך להסיר אחריות. אתה צריך מתוכך למצוא את התשובה. אני שהייתי רעב, אמרתי לעצמי, אני מתוכי אמצא את הפתרון. מה זה אומר? אני בכוונה מסביר לך שתבין שזה על הכל. מה זה אומר? כשאני הייתי רעב, אני סניתי את עצמי על זה שאני מסיר מעצמי אחריות והולך לאכול. אמרתי לעצמי, אני ממשיך ללכת לאכול בגלל שכרגע רע לי, מסיבה כזו או אחרת, אוקיי? אבל אני לא מסיר מעצמי אחריות. אני אמצא פתרון לבעיה שאני רעב מתוכי. אני אגרום לעצמי להיות מסוגל להתמודד עם רעב, עם סבל, עם כאב, לא יודע עם מה, מתוכי. אני אגרום לעצמי להיות מסוגל לדעת אינפורמציה מתוכי, בלי ללכת אותה בחוץ. עכשיו, אז למה בינתיים הלכתי לאכול? יכול להיות שפחדתי, יכול להיות שעשיתי טעות, יכול להיות שזה בכלל טוב, יכול להיות הרבה סיבות. אבל הרעיון הוא שאתה צריך לקחת אחריות לא רק מולי, אתה מבין, אני כאילו מחדד לך, לא רק תיקח אחריות מולי, אפילו שאתה הולך לאכול תיקח אחריות, תפסיק לשנות את המציאות כל הזמן, קח אחריות. אם רע לך, מזה שאתה רעב, רע לך מזה שאתה חולה, קח אחריות, תנסה בתוכך למצוא את הפתרון, למה אתה צריך לבוא לקחת תרופה, לקחת אוכל, למה אתה צריך? עכשיו, מה שאני אומר לך עכשיו, זה סוג של לך תתאבד. סוג של, נכון? מה אני אמרתי לך קודם אם אתה זוכר? שמרבי נחמן אני יכולתי להבין שאני צריך להריב את עצמי למוות, אתה זוכר את זה? עכשיו אתה מבין למה אמרתי את זה? כי זה מה שאני הבנתי, כי אם רבי נחמן אמרתי להתמקד בפנימי ולא בחיצוני, אז אפילו אם אני אוכל זה נקרא להתמקד בחיצוני ולא בפנימי, אז אני גם צריך להפסיק לאכול. אתה הבנת? אתה אמרת, ואם המורה הרוחני גילה להתאבד. אני אומר שאני הבנתי מרבי נחמן שאני צריך להפסיק לא ללכת להתאבד באופן אקטיבי, אבל הייתה לי הבנה שאומרת לי שאני צריך להפסיק לאכול, להפסיק לנשום, לא יודע מה, לא לנשום, לנשום זה פעולה לא רצונית, אולי לא רצונית, אני צריך להפסיק לעשות דברים מסוימים שאני חיותית תלויה בהם. עכשיו, כיום, אחרי שאני מתמקד רק בפנימי ולא בחיצוני בשום צורה, אף על פי כן, אני אוכל ושותה ועושה הרבה פעולות. אפילו, אתה מבין, אפילו זה שאני מדבר איתך, זה נקרא להתמקד בחיצוני ולא בפנימי. כי אם אני מרגיש חיסרון מזה שאתה לא מבין אותי, אני צריך לפתור אותה בתוכי. למה אני צריך להסביר לך? למה לשנות המציאות? עכשיו, אני אחרי שעברתי את כל המסלול, אני אומר לך שזה לא משנה מה אתה עושה, זה משנה מה אתה מבין. זאת אומרת, להתמקד בפנימי ולא בחיצוני, כמו שאני אמרתי לך קודם, אתה יכול להעביר ביקורת רק אם אתה מבין שזה לא משנה. אתה יכול להעביר ביקורת רק אם אתה חושב שזה טוב. אז אני אומר לך אותו דבר, אתה יכול להסיר אחריות רק אם אתה מבין למה אתה מסיר אחריות. או במילים אחרות, אתה יכול להמשיך לסיר אחריות, אבל אתה חייב להבין למה אתה מסיר אחריות. אתה
תמיד הכוונה, אני לא נגד זה שאתה סיר אחריות, ואני גם אמרתי לך את זה קודם, מי אמר שאתה סיר אחריות זה רע? רק תהיה מודע לזה שאתה מסיר אחריות. שאלה אם בזה מה אתה יכול להבין? אתה בעצם שאלת אותי איפה הפנימי וחיצוני. אני קודם כל אמרתי לך שגם לפתוח ספר, למה אתה פותח ספר? תחפש את התשובה בפנים, למה לפתוח ספר? אבל למה נחלטו מזה? גם אם חם לך ואתה מדליק מזגן. למה אתה מדליק מזגן? למה אתה מסיר אחריות? אם חם לך, רע לך. למה אתה מדליק מזגן? כי חם לך? לא. אז מה אם חם לך? זה רע לי. אה, רע לך. אז רע לך מכך שחם לך. אז תיקח אחריות. ולמה רע לך? שלא יהיה לך רע. למה רע לך? תמיד הכוונה? אז אני בא להגיד לך שברמה הפרקטית, אם חם לך, אתה יכול להדליק מזגן. אתה יכול להדליק מזגן. אבל תיקח אחריות במובן שאני חייב להבין למה הדלקתי את המזגן הזה, למה לא רציתי אותו. כאילו אתה יכול לרצות אותו להדליק אותו ואתה יכול להדליק אותו. אבל אתה חייב להבין למה אתה עושה את זה, או מה עובד מאחורי הפעולה, מה מניע אותו, מה מניע אותך. זה לקחת אחריות. זאת אומרת, אתה יכול להסיר אחריות ולהגיד מישהו יפתור את הבעיות שלי, הכסף יפתור את הבעיות, התרופה, סבבה. אלא, מה? אבל אתה צריך להתבונן למה אני מסיר אחריות, מה זה נותן לי, האם אני בוחר להסיר אחריות? איזה רמה? מה זאת אומרת? איזה עומק? אתה צריך להגיע לעומק מסוים שבו אתה תחווה שאתה לוקח אחריות מלאה על הכל, במובן שלא חסר לך שום דבר בעולם, וששום כוח חיצוני לא יכול להרע לך או להטיב לך. ואחר כך תחליט? לא, אתה בכל מקרה מחליט תוך כדי. טובים, אתה לא, צריך, אני אגיד לך משהו. אסור לך לחפש אינפורמציה בגוגל, אלא אם כן אתה יודע את התשובה לפני שחיפשת אותה. במובן הזה. עוד פעם, אסור לך לחפש אינפורמציה בגוגל, אלא אם כן אתה יודע מה התשובה לפני שאתה מחפש. אני אגיד לך עוד דבר, אסור לך ללכת לאכול, אלא אם כן אתה חווה סוף הפנימי עד כדי כך שאתה לא חווה את הרעב. אז אם אתה לא חווה את הרעב, אז למה אתה חווה? זו שאלה אחרת. זו אותו שאלה, אם אלוהים או כל אחד, אם לאלוהים לא חסר שום דבר, למה יש עולם? זה כמו לשאול, איך מכלום נהיה משהו? זאת שאלה אחרת. מה אתה מעדיף יותר? שלא יחסר לך כלום או שיהיה עולם? איך? אתה אמרת, אם לא יחסר לי כלום, אז למה שאני הולך לאכול? אני שואל שאלה, מה אתה מעדיף יותר? שלא יחסר לך כלום או להמשיך ללכת לאכול? מה אכפת לך לאכול או לא? אתה רוצה שלא יחסר לך כלום, לא? אתה אוכל כדי למנע את החיסרון. אז מה אתה רוצה? שלא לך חיסרון, מבחינתך. נכון? ולא יהיה חסר לי כלום, ואני אפסיק ללכת לאכול, ואני אמות ברעב. נכון, אז מה? אם אומרים לי, כאילו לא לי היום, היום אני לא צריך את זה, אבל אם פעם היו אומרים לי, תקשיב, ואנחנו ממלאים לך את כל החיסרונות, אבל תדע לך, אם נמלא לך את כל החיסרונות מבפנים, אתה לא תלך יותר לאכול, ואתה תמות ברעב. אני אומר, מה אכפת לי? אם אין לי חיסרונות, מה אכפת לי מה יקרה אחר כך? מבחינתי אחר כך שכדור הארץ יתפוצץ, מי זה מעניין בכלל? מה אכפת לי מה יהיה איתי? אם אני בתוכי מרגיש טוב פנימי שלא תלוי בשום דבר, מה אכפת לי מה יקרה אחר כך? עכשיו, אני אומר לך ברמה האישית, אני לא אומר לך אסור לך ללכת לאכול עד שלא תגיע למצב שאתה שבע בלי שאתה אוכל. אני אומר לך, אסור לך ללכת לאכול, אלא אם כן אתה שבע. רק אם אתה שבע, לגמרי רק אז מותר ללכת לאכול. עכשיו, אני לא אומר לך את זה, אני אומר לך, תקשיב, מותר לך ללכת לאכול, לך לאכול, אבל אתה חייב להכריח את עצמך להבין למה אני רוצה ללכת לאכול. ואני אומר לך, שאם תגלה למה אתה רוצה ללכת לאכול, אתה תהיה שבע גם בלי לאכול. מה אתה כוונה? מה למדת? בדוגמה או בדוגמה? בדוגמה. אם אתה תכריח את עצמך להבין למה אתה בכלל רוצה לאכול, אז יכול להיות שאני אגדל שלא יש לי לאכול. אתה תגיע למצב שלא יהיה חסר לך האוכל. לא יהיה חסר לי האוכל. עכשיו אתה יכול ללכת לאכול בחופשיות. עכשיו גם לפני כן אתה יכול ללכת לאכול.
תראה, מי אמר שמה שאני אומר עכשיו זה נכון? אולי אתה לא צריך ללכת להפסיק לאכול. השאלה אם זה יעזור לך. יכול להיות תפסיק ללכת לאכול, ואתה גם לא תבין וגם תמות ברע. למרות שבצד שני, אם היית פעם אחת אומר, אני מוותר על הכל, אז במילה כבר קיבלת את הכל. ככה שאם באמת היית מוכן להפסיק לאכול, אז במילה, אבל מצד שלישי, זה גם לא משנה אם אתה אוכל או לא אוכל. זה כמו להגיד, אני מפסיק לאכול, זה כאילו לכאורה מי שאומר, אני מפסיק לאכול, הוא כאילו לוקח אחריות. כי הוא אומר, אני עכשיו לוקח אחריות, אני ארגיש אותו בפנים בלי לאכול. אבל למה זה לא אמת? כי בעצם, אם אתה מרגיש טובה בפנים, למה אתה צריך להפסיק לאכול? אתה יכול לנכן להמשיך לאכול. כי אתה בעצם מרגיש רע מכך שאתה הולך לאכול, ואז אתה מפסיק ללכת לאכול כדי להרגיש טוב. רגע, רע לך מזה שאתה הולך לאכול? תמשיך ללכת לאכול. הרי מה אמרתי? רע, בהתחלה, רע לך מזה שאתה רעב? תמשיך להיות רעב, ותרגיש טוב למרות זאת, מתוכך. עכשיו הפוך. רע לך מזה שאתה הולך לאכול? תמשיך ללכת לאכול, ותנסה להרגיש טוב למרות שאתה הולך לאכול. כאילו אפשר להגיד שללכת לאכול ולא ללכת לאכול, בכל, גם אם אתה לא הולך לאכול, גם אז אתה בעצם מנסה למלא רצון פנימי לדי רצון חיצוני. גם אם בגלל נגיד אני יותר לא אוכל, גם אז הוא, למה? כי אני רוצה להגיע להערה, נגיד. רגע, רגע, אתה רוצה להגיע להערה? תגיע להערה, תוך כדי שאתה ממשיך ללכת לאכול. למה אתה משנה את המציאות כדי להגיע להערה? תגיע להערה, בלי להיות תלוי בי אם אתה אוכל או לא אוכל. כי ההחלטה לא לאכול. אני אתן לך דוגמה, יש נגיד נכון. ההחלטה לא לאכול זה גם החלטה? כן, זה גם סוג של פעולה חיצונית שמנסה להשיג תועלת פנימית. גם להגיד אני לא, גם להגיד אני צם, זה גם סוג של אני אשנה את המציאות החיצונית כדי להרגיש משהו בפנים. תרגיש את זה בפנים, בלי להיות תלוי אם אתה אוכל או לא. לא, אני לא משנה את המציאות הקיימת, מישהו אומר. זה נקרא, זה גם שמשנה? גם ללכת לא לאכול. אני רוצה לחבר אומר, אני נולדתי... אם אתה רוצה ללכת לאכול, אם אתה רוצה ללכת לאכול, ואתה אומר לא, אני לא אלך לאכול, אתה גם משנה את המציאות הקיימת, אתה גם נלחם בה. כי הגוף שלך אומר לך, ואתה אומר לא, לא, אני לא אלך. והטענה שאומרת, אתה נגיד נמצא בחברה דתית, אז תהיה דתית. כאילו תהיה דתי במובן שזה האידיאל. אני חושב שזה לא משנה, אני חושב שזה לא אתה רוצה לדתי. לא. הוא אומר שמפני אידיאלית, איפה שאלוהים שם אותך, שם תסיים את חייך. אז למה עושים ברית מילה? אתה מכיר את השאלה הזאת? אם מה שאלוהים בורא זה מושלם, למה היהודים עושים ברית מילה? מה הם בעצם אומרים? שאתה מנסה לתקן את מעשיו של אלוהים? לא, איפה שאלוהים שם, בהשקפת עולם שאלוהים שם אותך. אבל אם אלוהים... איפה שהשקפת עולם שם אותך. כן, אבל אם אלוהים גרם לך להיוולד לא מהול, למה אתה צריך לעשות ברית? הוא הוליד אותך לא מהול, למה אתה עושה ברית? ואם אלוהים... זה אותו שאלה, אתה לא רואה שזה אותו שאלה. אם באמת הוא היה חושב שכל מה שאלוהים עושה זה מושלם, אז למה הוא הולך לאכול? אם אלוהים החליט שתהיה רעב, תהיה רעב, למה אתה הולך לאכול? לא, אני מדברים מבחינת האידיאולוגיה, אחת האידיאולוגיה. אני מסכים איתך. אחת האידיאולוגיה. האידיאולוגיה אומרת... למה? אם האידיאולוגיה אומרת... כי כל החברות אוכלות, כל הזה אוכל. אתה אומר אלוהים... זה לא אידיאולוגיה. מה האידיאולוגית, אלוהים שם אותי... בהשקפה מסוימת. נכון, אבל כשנולדת הוא שם אותך בהשקפה מסוימת. לא, לא משנה. כשנולדת, כשהיית בגיל אפס, אתה נולדת דתי או חילוני? לא. זאת אומרת שאולי מה אלוהים רוצה, שתישאר לא דתי ולא חילוני. לא, אבל קיבלתי את המודעות שלי, את המודעות שקיבלתי אותה מאלוהים. אז עכשיו, נכון. וגם המודעות שלו. היא מולדת. היא כאילו מולדת. תקשיב, שבן אדם נולד, הוא נולד בלי העדפה של דת, הוא לא ידע כלום. לא יודע כלום, לא יודע טוב, לא יודע רב. הוא לא יודע שפות, הוא לא יודע שהוא יהודי, הוא לא יודע כלום. וכמו נגיד שיש כאלה שאומרים, שאחרי שהם ימותו, יש נשמות של יהודים ויש נשמות של גויים. הרי לפני שהוא נולד, הוא היה גוי או יהודי, אולי היה לא גוי ולא יהודי. אז איך הוא יכול לחשוב שאחרי שהוא יוולד? אבל הסיבה שהוא יהודי זה בגלל שהוא מזדהה עם גוף מסוים. בכל מקרה, מה שאני בא לומר, שהבן אדם נולד בלי שום העדפה, דתית או חילונית. ואז הוא לומד להיות דתי או חילוני. נכון.
אז הוא אומר, אלוהים לימד אותי את זה, להיות דתי. נכון. ואותו אלוהים שלימד אותך להיות דתי, הוא עכשיו מלמד אותך לא להיות דתי. אני רוצה לשנות את המצב הזה. לא, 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 לא. זה אלוהים עכשיו מלמד אותך את זה. אלוהים שם אותי בהשקפה מסוימת. לא. כן, אז עכשיו הוא שם לך בהשקפה אחרת. זה לא אמת, זה לא אמת, זה לא אמת. אם אתה נולד עם 5 אצבעות, אתה אומר, למה להוריד אצבע? אתה לא נולד, אתה דתי, אתה נולד, אתה אפילו לא נולד, אתה יהודי. לא, זה די אידיאולוגית, לא לידה פיזית, לידה אידיאולוגית. אתה לא נולד את הלידה אידיאולוגית. לא, אני מקווה להגיד שבן אדם מקבל השקפת עולם, נגיד. אז עכשיו הוא מקבל... זה סוג של לידה גם כן, כאילו, התפתחות. אז עכשיו בגיל 30 יש לידה חדשה שתלמד, יש עוד לידה, נכון, ואחר אתה... כשנולדת לא היה לך עדפות דתיות. גדלת, הם התפתחו, ועכשיו הם ממשיכות להתפתח, והם מביאים אותך עדפות אחרות. הוא נולד בלי העדפה, ואז זה התפתח, ואז ניתן לו עדפה. עכשיו הוא ממשיך להתפתח, ונהיית לו עדפה אחרת. כשנולדת, לא היה אכפת לכם לנסוע להם בשבת או לא. כשנהיית בגיל 10, רצית לנסוע להם בשבת, דברים שלך אמרו לך שלא. כשנהיית בגיל 20, חשבת שמי שנסע להם בשבת הוא משוגע. וכשאתה בגיל 30, אתה חושב שמי שלא נסע להם בשבת הוא משוגע. ובגיל 40, אתה חושב ששניהם משוגעים, ובגיל 50, אתה לא יודע שום דבר. ובגיל 60, אתה ממשיך לנסוע להם בשבת אם אתה רוצה. לא, אבל בכל זאת, אני לא מוגדר, נגיד, את בן אדם שעובד מהשקפה להשקפה, זה לא נושא לשינוי. זה נחשב. אבל גם... תשנה. מה? זה כל טענה שאומרת, אל תשנה. אבל גם זה שהוא... זה גם... אבל גם... אבל הוא עבר... אתה נמצא בהשקפה מסוימת? בא בן אדם אומר, תקשיב, אני לא משנה את ההשקפה שנולדתי איתה. אבל אתה נולדת בלי השקפה, למה את זה אתה משנה? לא, כי זה מה שלימדו אותי, יפה, אז אני למד לך דברים נוספים. אין לי בעיה, אם הוא רוצה לא לשנות, שישר. שנולדת, ידעת לקרוא ולכתוב? לא, אז למה שינית את ההשקפה שלך? למה פתאום התחלת להאמין? הרי שנולדת לא הלכו עדפות. מה זאת אומרת? למדתי. אז עכשיו תלמד עוד דברים. וכמו שבא בן אדם ואומר, אני חייתי בחושך 30 שנה וגיליתי את האור. אני אומר לו, תקשיב, עכשיו אתה בחושך אחר, חכה עוד 30 שנה. אם אתה אומר שחיית כל כך הרבה זמן בחושך, 30 שנה חיית בחושך, למה שאני אאמין לך שעכשיו גילית את האור? בן אדם אומר, עד לפני שבוע הייתי חולה נפש במשך 30 שנה, ועכשיו גיליתי פטנט. סליחה? למה שאני אאמין לך? אם אני אאמין לך שהיית חולה נפש 30 שנה, אז למה שאני אאמין לך שעכשיו גילית את האמת? אולי עכשיו אתה חולה נפש יותר גדול. אבל לא רק למה שאני אאמין לך, למה אתה מאמין לעצמך? אם אתה קלטת שחיית בשקר כל כך הרבה שנים, למה אתה חושב שעכשיו גילית את האמת? אולי אתה עכשיו משקר עצמך עוד יותר? אז מה, זה אומר שיחיה לשקר מנצח? זה אומר, מה ההיגיון? אני חושב, חייתי בצורת חיים מסוימת 30 שנה, וכרגע אני חושב שהיא שקר, ויכול להיות שגם קודם שיקרתי וגם עכשיו, ויכול להיות שגם קודם אמרתי את האמת וגם עכשיו, ויכול להיות הרבה דברים, אבל להגיד, קודם בוודאות שיקרתי ועכשיו אני בוודאות, אומר את האמת, אולי הפוך. כמו שבן אדם אומר, עכשיו הבנתי. מי אמר שעכשיו הבנת? אולי קודם הבנת, ורק לא הבנת שהבנת, ועכשיו נהיית משוגע, ואתה חושב שקודם לא הבנת ושעכשיו אתה מבין. עד שלא הגעת לסוף, אתה עוד לא יודע איפה אם אתה בכיוון הנכון. כן. עכשיו אתה לחזור לעניין הקודם. כן. כי אני לא כל כך מבין. אנחנו אמרנו, אני הבנתי ש... שההתייחסות שלי לדברים החיצוניים זה מבטא שאני אני מתייחס לצורה ולא למהות, נקרא לזה. נכון? אתה צריך להיות ממוקד בעיני שאתה מחפש. זה סוג של הסרת אחריות. יש פה הסרת אחריות, לא סוג. הסרת אחריות. אוקיי. עכשיו, אז אני שאלתי ש... אלא מה? אז אני צריך לבוא מתוך גישה, מתוך הבנה, שאני בא לקבל מה שאני מחפש. אני האחראי, כאילו. תראה, יש פה בעיה אחרת, כי אתה עוד לא יודע מה אתה מחפש בכלל. זה עוד בעיה. אפילו לא בטוח שאתה מחפש את מה שאתה רוצה לחפש. אתה אומר, אולי אני בכלל לא רוצה את זה. יש פה הרבה בעיות. בכל פנים, העניין המסוים, אתה רוצה לחדש. אוקיי, אוקיי. אז הבנתי שאני צריך להיות ממוקד כאילו ב... שאני צריך לקחת אחריות על ההחלטות שלי
ועל ההבחנות שלי. ואז חזרנו ואמרנו ואז חזרת ואז עלתה שאלה שבעצם בכל מקרה יש פה סוג של הסרת אחריות. אתה תמיד מסיר אחריות. עצם זה שאתה כאלוהים אומר אני בן אדם, זה גם סוג של הסרת אחריות. אני אגיד לך אותו מזה, אם עכשיו אתה רואה את השם מזורחת ואתה אומר, נגיד שעכשיו אתה רואה השם ופתאום עכשיו נופלת פצצת אטום ואתה אומר אך, למה נפל? אתה מסיר אחריות. מה, אתה הפלת אותה בכלל, למה אתה מסיר אחריות? עצם זה שאתה חושב שיש משהו בעולם כולו שקורה בלי שאתה אמרת לו קודם לקרות, אתה מסיר אחריות. אתה, בעצם זה שאתה חושב שאתה מי שאתה, זה גם מסרת אחריות. כי אתה בכלל אלוהים. וזה שאתה חושב שיש משהו שקורה בעולם בלי שאתה עצמך רצית קודם שהוא יקרה, זה גם זה עצמו מסרת אחריות. אז בוא ננסה ללכת באופן חלקי לצד השני. כל דבר זה סרת אחריות. אפילו לחשוב על משהו מסוים, אפילו שאתה חושב, הנה כיסא, זה סרת אחריות. כי אתה בעצם מתכחש לזה שאתה רוצה להרגיש שלמות, ובעצם המחשבה שלך אתה חווה חוסר שלמות. רגע, בוא נראה, בוא... כל דבר זה הסרת אחריות. בוא נראה למה שאני יכול, כאילו, אני יכול להבין ולתפוס את זה. למה שאני יכול לתפוס את זה. כי זה, כאילו, אני מיכל... הנה, גם זה הסרת אחריות, מה? לא, אתה יכול לתפוס, מה אני אעשה? לא, זה אני יכול לתפוס, זה מה אתה מסיר אחריות? אתה יכול לתפוס גם את הבני השנייה. למה אתה מסיר אחריות? בכל זאת. לא. בכל זאת. לא. בכל זאת, אז מה אני יכול לקחת? כי... אז איפה ההבחנה? מה אתה עושה עם אינפורמציה הזאת שוב? לא, אני אשאל את השש. בכל זאת, איפה ההבחנה שלי בין דבר, בין מחשב?